אז בואי נעשה איזושהי פתיחה רנדומלית של מה לצפות בתקופה הקרובה, בוא נגיד בחודש הקרוב. פתחתי מקודם 3 קלפים, אני עוד לא יודעת מה יצא, בוא נגלה את זה ביחד. זה קלפי אושו, אגב, למי שמתעניינת. מתעניינת. אז הקלף הראשון שיצא זה Thunder Bullet, וואלה, זה קלף יש פה 72 קלפים בחפיסה הזאת, אני לא מכירה את כל הקלפים. זה קלף ספציפית שיצא עכשיו שאני לא מכירה אותו. זה קלפים נורא אינטואיטיביים, אני אוהבת להשתמש בהם כי הם נותנים איזושהי, עם רוב הקלפים שעושים היום, נגיד כמו טארוט וקלפים אחרים, מרלן וכל הקלפים האלה, שאני מאוד אוהבת אותם גם, אבל הם איפשהו נותנים לך איזושהי פרספקטיבה של אולי על העתיד כזה, זה גם כאילו עבר, הווה, עתיד, אבל הקלפים שלו שם יותר מדברים על הפנים, שזה משהו שאני הרבה יותר מתחברת אליו, כי אנחנו קודם כל חיים מהפנים החוצה, ולא מהחוץ פנימה. אז קודם כל מה שמתחולל בתוכך, זה מה שמשקף את מה שהתחולל, את מה שתראי במציאות שלך מבחוץ, ואני בן אדם מאוד עמוק, אז אני מאוד אוהבת לפתוח את הקלפים האלה ולראות מה קיים בי כרגע שאני צריכה לשים עליו לב, לתת לו יותר תשומת לב ולהתייחס אליו. אז הקלף הראשון הוא, כמו שאמרתי, הוא Thunder Bullet. הוא נראה ככה. יש לו קלפים שהם קצת מלחיצים, בוא נגיד, כאילו התמונה שלהם, כאילו רואים פה איזה מישהו שהוא מקבל איזושהי מכת חשמל. אבל אני חושבת שהקלף הזה מסמל איזושהי תקופה מאתגרת שעברת. זה מעניין דווקא שההתחשמלות הזאת שאנחנו רואים אותה פה בקלף, יכול להיות שזה משהו שזו הייתה תקופה שתפסה אותך בהפתעה, זה משהו שלא היית מוכנה אליו. יכול להיות שאת בן אדם גם שנורא אוהב לתכנן קדימה, כל דבר לסדר בראש, לשלוט על הדברים, יש לך פלן בי לכל דבר, את נלחצת כשאת לא יודעת מה הולך לקרות, את מאוד אוהבת שליטה וסדר, סדר וארגון זה משהו שהוא מאוד חלק מהאופי שלך. אני רואה מישהי אפילו שעובדת בזה בניהול יכול להיות, ניהול, ארגון, משאבי אנוש עולה לי המילה, אבל סדר זה משהו שהוא נורא מרגיע אותך, שאת נורא מוצאת את עצמך בתוכו. את צריכה סדר כדי להבין, גם זה עושה לך סדר בבלגן, יכול להיות שהראש שלך רץ מאוד מאוד קדימה, סופר סופר קדימה, כאילו במהירות של 120 קמ"ש, את חושבת בצורה שהיא אחרת מאנשים אחרים. אני רואה מישהי שהיא מאוד יצירתית והרבה כישרונות שיש לך, שעדיין לא התגלו כולם אגב, יכול להיות שחלק מהם את כבר עושה והם תחביבים שלך, אבל הרבה מהם עוד יתגלו וזה מעניין לדעת. תראי מה מקלף אחד אפשר לגלות על בן אדם. אני מקווה שאני מדייקת, תכתבי לי בתגובות אם כן, ואם זה משהו שמתחבר אלייך. אבל התחלנו להגיד את זה בגלל המכות חשמל שרואים פה בקלף, פה מסביב, שאמרתי שעברה עלייך תקופה שלא ציפית, ושאת אוהבת להיות, שאת בן אדם שאוהב לדעת מה הולך לקרות. אז אני חושבת שזה מה שמסמל התקופה הזאת, ואני חושבת שצלחת אותה. יש פה מעין, טוב, זה אנשים שנופלים מהדמות הזאת, שיושבת או עושה אפילו מדיטציה, אפשר להגיד. אני מדברת כרגע ואני מתקשרת, אז כאילו כל מה שאני אומרת זה את, זה שלך. יכול להיות שאת אוהבת לעשות מדיטציה, או שזה משהו שאת חושבת לעשות. תעשי את זה אם זה משהו שמדבר אלייך ואת רוצה לנסות, כנראה שיש משהו פנימי שמושך אותך לשם כדי להתחבר יותר פנימה. יש עכשיו איזושהי קריאה להרבה נשמות לחזור למהות האמיתית שלנו, לחזור לאמת, למי את, בלי כל המסכות האלה שאנחנו שמים על עצמנו, שהחברה מצפה מאיתנו שנשים, החברה, התרבות, המסורת, הסביבה, whatever, ההורים, כל כך הרבה אנשים נכנסים שם בכל הדבר הזה, שמשהו
בפנים מבקש לחזור פנימה. כשאנחנו חוזרות פנימה, את יכולה לגלות מי את באמת, בלי כל המסכות האלה וההשוואות כל ההפרעות האלה, כל הרעש החיצוני הזה שהוא לא תורם בדרך כלל יותר מדי, הוא רק עושה רעש. ויש משהו בפנים שמבקש ממך כרגע להיות בשקט יותר, to tune in, להתכוונן יותר פנימה ולהרגיש מה זה השקט הזה, איך זה להיות בשקט, איך זה להיות לבד, כשאת בלי כל ההסחות דעת האלה מבחוץ, ויש כל כך הרבה הסחות דעת, בין אם זה הטלפון והאנשים ואוכל ונסיעות וטיסות. אני רואה פה מישהי שאומרת, אני מאוד אוהבת את כל החוויות האלה, וכן, זה לא נפרד, אני לא אומרת שתיפרדי מזה ושזה נפרד ממך, אבל יש משהו פנימי כרגע שמבקש ממך להתכנס אפילו. אני רואה מישהי שנורא רוצה להתכנס ולהיות עם עצמך. יכול להיות בגלל התקופה הקשה הזאת שעברת, תקופה קשה, מאתגרת, הרבה חוסר ודאות, אני רואה. הרבה לא נודע, וזה משהו שבעיקר נורא קשה לך, בגלל שאת עוד פעם בן אדם שנורא אוהב סדר. אבל יש משהו שמבקש ממך כרגע להתכנס, ופשוט להיות עם עצמך, לגלות מי את, בלי כל הסחות דעת האלה מבחוץ, וזה עולה פעם שנייה שאני אומרת את זה. אז פשוט תהיי עם התחושה הזאת, ותאפשרי לדברים to unfold. אני משתמשת הרבה במילים באנגלית, כי אני שומעת הרבה אגב טארות באנגלית, אז זה מילים שאני זוכרת והן נשארות אצלי בראש, אז סורי על המיניים האנגלית שלך, היא מהטארות, וגם אני גרה בתאילנד, אז אני שומעת הרבה אנגלית מסביב. אז כן, אז יש משהו שמבקש to tune in, ושכחתי מה שאמרתי מקודם, את המילה באנגלית, לא משנה, היא כנראה לא חשובה, אבל תאפשרי לעצמך להיות בתקופה הזאת של ההתכנסות. זה בדיוק מזכיר לי שאומנם אני לא בארץ, אבל אני יודעת שאנחנו בעונת הסתיו כרגע, מתכוננים לחורף, ויש משהו באמת בעונה של החורף, או בעונת מעבר הזאת, שעדיין כזה חם בהתחלה בחוץ, ובערב מתחיל קצת להיות כבר קריר, אז יש את הצורך הזה גם להתכסות, או לשים איזה משהו על עצמך כדי כזה להתקרבל ולהיות כזה בנעימים ובנוח. אז זה משהו שהנשמה שלך כרגע מבקשת ממך. וחשבתי שנעשה פתיחה של 3 קלפים היום, אבל מרגיש לי רגע להאט, ופשוט להיות באנרגיה הנוכחית הזאת עכשיו, שפשוט מבקשת להיות. אז פשוט תהיי עם כל מה שקורה עכשיו. מעניין לאן זה ניקח אותך. זהו, ניפגש בהודעה הבאה.